חובתנו היא תורה, תפילה וצדקה. פתחנו בתפילה, נמשיך בתורה ונסיים בצדקה. אולי רק הערה טכנית, אני, הרב שמעון, אתה יכול מדרך המסך לשדר גם לפייסבוק, יש שמחכים שם. יהיה איכות פחות, אבל יותר טוב מכלום. לשדר את זה, אני אנסה לראות אם יש אפשרות. אבל אני כותב עכשיו בפייסבוק שזה בשידור, מי שרוצה יוכל להיכנס. ובכן, נעבור לתורה. מה צריך ללמוד בתקופה הזו? כפי שהתחלנו כבר, לדעת את פסח. והיום אני רוצה ללמוד דבר יסודי, בסיסי, אולי הוא מוכר לחלק, אבל מי לא מכיר את ההגדה של פסח? וכל שנה אנחנו אומרים אותה שוב. מי לא מכיר את השיר והיא שעמדה, אז אומרים, מה, שרנו את זה כבר? זו חובת השעה והשנה בפרט שאנחנו רוצים לקדם כל דבר, ברמה יותר, לדרוש מעצמנו יותר ולבקש מאלוקים יותר. ובכן, הנושא שלנו היום, ארבעת הבנים. אז בואו נעיין בהגדה. מכירים? נשמע מוכר, אמר רבי אלעזר בן עזריה, זה לא הקטע של היום, אבל נקרא אותו. הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות עד שדרשה בן זומה, שנאמר למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. והחכמים אומרים, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא למות המשיח. ברוך המקום, ברוך הוא. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. והנה הקטע שאנחנו לומדים היום. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אחד חכם, אחד רשע, ואחד תם, ואחד שאינו יודע לשאול. מה זה? איפה דיברה התורה על ארבעה? איך הם הגיעו פתאום? מי פתח להם את הדלת? מי הזמין אותם? ולמה רק ארבעה ולא חמישה? מה זה? וכאן הוספתי שורה שלא מופיעה בהגדה, השלם את החסר. וזה מה שאתם רואים לפני כנגד ארבעה בנים? עורך ההגדה הסתמך שאנחנו באים עם ידע מוקדם, ולא רק עם ידע מוקדם, עם שאלה, באנו אל שולחן הסדר, והוא נותן לנו את התשובה. אבל אם אנחנו לא באים עם שאלה, אז התשובה לשמה, אז אנחנו היום ננסה לעשות השלם את החסר. רק רגע, סליחה. אוקיי, אנחנו כאן. לא ברחנו לשום מקום. אתם איתי? אנחנו איתך. אז הנה שיעור, קודם, שיעור במקרא, שיעזור לנו להבין את השאלה. חומש דברים פרק ו', מבטיח לכם לא יהיה ארוך, אבל שימו לב. כי שאומר את התורה, כי היא שלחה בנך למור, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם? ואמרת לבנך, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה.
מה רואים כאן? התורה אומרת, אם הדור הצעיר ישאל, אל תתעלם, אל תדחה, תרגיש זכות, ותדע כי זו חובה, ספר לו כי עבדים היינו. אני חושב שזה ברור, אני חושב שזה מובן, האם מישהו כאן לא הבין וצריך שאני אחזור על המסר של התורה לספר לדור הצעיר, אם מישהו חושב שהמסר לא היה ברור, בבקשה, שמיעו קול. ברור או לא? מתברר שהתורה סוברת שזה לא ברור. ושוב בספר שמות, הנה על המסך, עוד פעם, והיה כי אמרו עליכם בניכם מה העבודה הזאת לכם בשמות י' ב' ובשמות י' ג' והיה כי היא שלחה בלכם אחר למור מה זאת, אמרת אליו. באמת, כמה פעמים אותו מסר לספר לדור הצעיר? שמעתי, הבנתי, אני כבר אקיים. זה לא מספיק, עוד פעם התורה אומרת, אנחנו בי' ג' והגדת לבנך ביום ההוא למור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. עם השאלה הזו מגיע כל אחד לשולחן ליל הסדר. היום אנחנו עומדים לקיים את המצווה של לספר ביציאת מצרים, פתאום עולה לו, עושה ככה זום לכל התנך שיש לו בראש, הוא אומר, רגע, למה זה חוזר על עצמו ארבעה פעמים? התורה בדרך כלל חוסכת במילים אפילו באותיות. מה זה אומר? מגיעים לשולחן הסדר, עם השאלה, אותו מסר חוזר על עצמו, ארבעה פעמים, למה? מדוע? לשם מה? כנראה שיש מסר חבוי, ולא שמנו לב אליו בקריאה שטחית ראשונית. אז מה עושים? בואו נפתח מחדש. עוזרים שוב לכל המקורות, ואומרים, רגע, רגע, כאשר השאלה כל כך ברורה, כל כך חזקה, חייב להיות שהחמצנו משהו, פשוט זה לא ייתכן, תורה שעושה עניין מאות, כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך, מיד נזרקת נורה מייבבת, למה את? המילה את לא נחוצה, היא באה ללמד עוד חוק, גם את, לא רק, גם את האח הגדול, לא רק את ההורה, גם את, את המבוגר שבמשפחה. אז מילה אחת עושים מזה עניין שלם, כאן ארבעה פעמים אותו מסר, חייב להיות שהחמצנו משהו, אז בואו נעיין שוב. הנה הציטוט האחד, היא שלחה בנך מחר למור. עכשיו אנחנו נשים לב, לא נקרא בשטחיות, נשים לב לניסוח של הדברים, לא רק למסר. כי היא שלחה בנך מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אלוקינו, השם אלוקינו, ואמרת לבנך, עבדים היינו. עכשיו תגידו לי, משתתפים יקרים, מה מעיד הניסוח הזה? הניסוח, צורת ניסוח של השאלה, מה זה מעיד על השואל? איזה סוג בן כי ישלחה בנך? האם לא תסכימו איתי שזו שאלה כזו, שהוא אומר, מתבטא אלוקינו, גם אלוקים שלי, עדות, מצוות שהם באים כעדות לזכר אירועים כמו יציאת מצרים? חוקים, מצוות שהם חוק בלתי מוסבר, ומשפטים, דברים שגם בהיגיון מתקבלים. חביבי, הבן אדם יודע, הבן אדם מבין, הבן אדם מתעניין. האם לא נסכים שהוא מלומד, מעוניין ומחמד, והוא ראוי לתואר חכם? הניסוח מעיד שמדובר כאן בבן חכם. עכשיו שהתורה אומרת פעם נוספת, היא לא חוזרת על אותו דבר, סליחה, אז אם כן באה ההגדה ואומרת, הנה מתוך ההגדה, חכם מה הוא אומר? מה הוא שואל את ההגדה? איזה ניסוח באחת מארבעת הציטוטים בתורה המעיד שהשואל הוא חכם? מה העדות והחוקים? הפעם שמופיע בספר דברים, מה העדות והחוקים במשפטים שציווה השם אלוקינו? ואף אתה אומרת ההגדה, אמור לו, למד אותו כי ילחוץ הפסח מא' ועד ת'. מה זה א'? קידוש. מה זה עטף בסוף ליל הסדר? אפיקומן, אין מפתירים אחר הפסח אפיקומן, הוא חכם, הוא מתלמד, הוא מכבד, הוא רוצה לדעת, חובתך ללמד אותו הכל, לא על קצה המזלג. נעבור לציטוט הבא. והיה כי אומרו עליכם בניכם,
מה העבודה הזאת לכם? מה אתם אומרים כאן לניסוח? על מה זה מעיד? התורה אומרת את אותו מסר בניסוח שונה בכדי שנקלוט את המסר, גם אם יבוא אליך בן שישאל, והוא יאמר, מה העבודה הזאת לכם? על מה זה מעיד? אחד שהוא מתמרד ומתמחר, ראוי הוא לתואר רשע? אתה, מה, תדחה אותו? גם לרשע אתה צריך לענות. ונראה ציטוט הבא. וסליחה, נחזור להגדה. רשע, מה הוא אומר? איזה ניסוח, מאיזו רשע? מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לא. ועכשיו, והציטוט שלישי, היה כי יאמרו עליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם? מה תאמרו על ניסוח זה? גם איזה גאון מלומד זה מעיד, השאלה באופן כל כך כללית, הוא רק תם. סליחה, היה כאן טעות, אני חייב להודות. הציטוט לא נכון. הציטוט לא נכון. הפעם השלישית, כשהיה כי אומרו עליכם, מה זאת? אומרת האגדה, תמה הוא אומר, מה זאת? ואמרת אליו, תענה לו. ואחר כך פעם רביעית, אותו מסר בתורה, אבל הניסוח שוב שונה. והפעם, והגדת לבנך ביום ההוא למור, ועבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. אז מי מדבר קטע זה? איך נדע מי הוא השואל? אין שום ציטוט ממנו. לא כתוב היה כי היא שלך, כתוב והגדת. אפילו דברי הבן אפילו לא מופיעים, רק המענה והמסר מופיעים. אתם יודעים למה? כי בן יש כאן, אבל שואל אין כאן. למה? כי מדובר בכזה שאינו יודע לשאול. אם כן, זה לא כפל ולא מיותר, אלא התורה משנה את הניסוח לומר לכל שואל, לכל מי שבגישה שונה, מכבדת או מזלזלת, מודע או לא מודע, חובתכם לשתף את הדור הצעיר, חובתכם לשדר את המסר היהודי בזכר יציאת מצרים גם לדור הבא. ולכן, גם האגדה תאמר, ושאינו יודע לשאול, עד פתח לו. איך אני יודע שהתורה מתייחסת לשאינו יודע לשאול, שנאמר, הגדת לבינך, ולא כתוב, היה כי היא שלך, כמו בשלושת הפעמים הקודמות. אני פותח את המיקרופון לכולם, אם אתם רוצים להעיר ולשאול, ברור או פחות ברור. How are the ribs doing? I've been in some coffee. But that's not what I asked. I asked how they do it. בסדר, ברור. להמשיך. כן. מצדנו הכל בסדר. אז בואו נראה. על התשובה אנחנו לא נתעכב היום באריכות. אבל תשובה אחת. כולם עוד פעם יעשו מיוט. קרפו. אוקיי, מה התשובה לרשע? רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? אז אנחנו עונים לו. יוד ואתה אומר לכם, כאילו שאתה לא חלק מזה, ולא לא, אז אנחנו אומרים לא. לפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר ואף אתה הקט שינה ואמור לו, עבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, לי ולא לא, אילו היה שם, לא היה נגאל. עכשיו, זה קשה מאוד הסיפור הזה. ככה מדברים? ככה מתייחסים אל אחד שמרגיש את עצמו מנוכר? אתם מכירים את הביטוי המופיע כאן בתלמוד, וכי משליחים אבן אחר הנופל? או איך שפעם
באחד ההסדרים הקהילתיים, כשהקראנו את הקטע הזה, קם אחד ואמר, שאל שאלה, הכי שאלתית. הוא אמר, ככה, ככה מדברים, אומרים, אהה, עכשיו הובהר לנו למה התורה כותב בניסוח האומר, בעבור זה עשה השם לי, אתה יודע למה כתוב לי? לי ולא, לי כן, ולך לא. אתה רשע, אילו היית במצרים, לא היה נגאל. אז הוא שאל שאלה, הנה היא לפניכם, וכי עורך האגדה היה מאנשי חב"ד? וכי כך מתייחסים אל מי שלא בעניינים? אם באגדה לפי מנהג חב"ד גם הופיע קטע כזה? הרי כל העניין הוא קירוב ולהראות שכל אחד יהודי הוא יהלום, ואין הבדל בין יהודי ליהודי. מה זה? אומרים לו, בתורה כתוב, בעבור זה עשה השם לי, למה לא כתוב לנו? עכשיו הבנתי. לי כן, ויש כאלו שלא, וזה אתה מאלה שלא, הרשעים. איך? איך אפשר להשלים עם כזה קטע? נעשה צנזורה? חס וחלילה. רק נלמד ונקרא איך לפרש ואיך לשיר את זה. אז בואו נראה. מה התפיסה של חב"ד? נצפה בסרטון רק לדקות קצרות. לא רואים את המסך, לא רואים את הסרטון עדיין. אנחנו מיד מתגברים. Ganz. Oh, Elohim, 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 Elohim
הצלחנו לראות. ראינו, ראינו ושמענו. אם כן, אז אם הגישה הזו, שכל יהודי יש לו רקע יהודי, ויש לו שייכות, ואין כזה דבר לקרב רחוקים, מה הם, לא מחלק מהעם שלנו? כל יהודי הוא קרוב. אז איך אותו רבי ואותו חב"ד מסתדר עם ההגדה שאומרת לרשע, אתה מחוץ לתמונה, בעבור זה עשה השם לי, אבל לא לכולם, אתה לא. זה לא הולך, אלא חייבים לקרוא מחדש את הקטע הזה בהגדה, והנה הוא לפניכם. ומאז שאני התחלתי להשתמש בזום, עברו סך הכל יומיים, אז אני מקווה שאתם מצליחים לסלוח לי. סולחים. אלא ההסבר בדברי ההגדה הוא לא שומעים. כן, אני צריך לחשוב מה לומר. אולי אתה רוצה להציע הסבר? אז הנה הוא מגיע. אלא ההסבר בדברי ההגדה הוא. אומרים לבן הרשע, אתה יודע איך כתוב שם, אילו היה שם, לא היה ניגל? לא, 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 רואים את השיר למעלות על המסך, לא רואים את הסלייד הנכון. לא, רואים את השיר למעלות על על המסך. ועכשיו מה רואים? גם שיר למעלות. לא, לא רואים, רואים את הרב. לא, כן, אבל יש גם את הפרק תהילים. אוקיי, אז שימו לב. בינתיים, אני אדבר, עוד מעט המחשב גם יישר קו איתנו. התשובה היא שאומרים לרשע, תשמע, חביבי, אתה בטוח שיש כמה סוגים יהודים, ואתה מסוג אחר. לכן אתה עומד מבחוץ, ומדבר אלינו, מה הציבה השם אלוקים אתכם. אז שימו לב, היה פעם דבר כזה, אבל ההיסטוריה השתנתה. כשאנחנו היינו במצרים, היו באמת עברים טובים וחיוביים, והיו רשעים, הרשעים לא יצאו ממצרים. אז אתה מדבר אלינו עכשיו במונחים של אז. ואתה חושב שאתה ואנחנו לא מאותו צד, ובכן דע לך, השתנתה התמונה. מאז שיצאנו ממצרים, הגענו להר סיני, אמרו לנו, והייתם עם סגולה, בנים אתם להשם אלוקיכם, אתם נהייתם ילדים, משפחה, מכאן והלאה עכשיו יש ארבעה סוגים של יהודים, אתם יודעים מה הם, נכון? יהודי, יהודי, יהודי ויהודי. אין יותר מזה. אז למה אתה חושב שאתה סוג אחר? למה אתה חושב שאתה מחוץ לתמונה? אתה מדבר כמו שהיה אז, אילו היה שם, במצרים, אז הוא לא היה נגאל בגלל שהרשעים לא נגאלו. אבל מאז שיצאנו במצרים ונהיינו לעם, אנחנו משפחה אחת. רואים את המסך? זה רק את הכותרת. או, עכשיו המענה לבן הרשע. אילו היה שם, לא היה ניגל. זה המסר. חביבי יקיר שלנו, אתה מדבר כאילו אתה מסוג אחר? דע לך כי במצרים אכן היו שתי סוגי עברים, טובים ורשעים, אלה שלא יצאו.
אך ורק שם היו שתי סוגים, אבל כיום, ובעצם מאז שנהיינו לעם סגולה, לבנים, כולנו סוג אחד, חביבי, סוג א'. ואתה חלק מאיתנו, יודע פחות, מקיים פחות, אבל חלק מהמשפחה הצטרף מעל שולחן הסדר. ראיתם איך שהתהפכה הקערה? לפני דקות שאלנו, וכי משליחים, איך אבל אחר הנופל, אדם נעד ונפל, אתה ניגש, נותן לו ביתה? בגלל שהוא כבר במצב כזה, אתה דוחה אותו יותר? פתאום עכשיו אומר הרבי, לא, לא זה הדגש. צריך לומר, רק כאילו הוא היה שם ורק שם, אז הוא היה מסוג אחר שלא נגלו, אבל עכשיו אתה חלק מהמשפחה. זו תשובה מזמינה, זו תשובה מקרבת. ולא הוא, אתם יודעים איפה הבעיה האמיתית? הבעיה היא עם הבן החמישי, עליו נדבר פעם אחרת. הרב, חזן וייטפיל, בבקשה. והיא שעמדה, והיא שעמדה לאבותינו ולנו. והיא שעמדה, והיא שעמדה לאבותינו ולנו. לא אסבי לבד, עמד עלינו לחד אותנו. אלו אסבי לבד, עמד עלינו לחד אותנו. אלא שבכל דור עומדים עלינו לחד אותנו. אלא שבכל דור עומדים עלינו לחד אותנו. היי הקדוש ברוך הוא, לכל דור אלינו מיהדם. היי הקדוש ברוך הוא, מצילנו מיהדם. את האוטו שלך. את האוטו שלך. נעשה את החופה, בחוץ. עכשיו. ב-6:25 יבואו. רק בחוץ, לא נכנסים, הם כל אחד מפחדים יותר ממך. למה? על ארבע בנים ולא על יותר? אף אחד לא נכנס. רק אני מצטפים, יאי, אומר, משהו אני אביא להם. זה אחד הגיע מניו יורק, וזה איש מאוד חשוב בין 64, ישראל. בנייך וקרבך ואלך, בנייך וקרבך, הללי, הופה, הללי, אלוקיי ציון, הללי. הללויה אלוקיי יו עוד שיר כל הרב כולם יחד מתוך התפילה המוכרת של ראש השנה ויום כיפור, עם כל הכוונה ועם כל הלב, אבינו מלכנו. רואים שם מחיר ירושלים על הלוח. עזוב את הלוח לרגע. אבינו מלכנו. אבינו מלכנו. Avinu malkeinu, avinu malkeinu, yeh vaheinu,
שמעתי, זכיתי פעם לשמוע מהרבי, למה על הפסוק כל הנשמה הגמרא אומרת על כל נשימה, על כל נשימה צריך להלל. שאל הרבי, למה על כל, לא על כל תנועה? למה לא על כל צעד? והוא אמר, נשימה זה דבר שמצד אחד הוא כל כך חיוני, ומצד שני הוא בכלל לא מורגש, אוטומטי מאליו. אומרים לאדם, שים לב, אין מעצמו. אפילו נשימה צריך להגיד תודה. זה נכון תמיד ובימים אלו. אנחנו יחד נתפלל לאלו שמבקשים הקלה בנשימה, שמבקשים ומייחלים לצאת מהמצב הזה של קושי במערכת הנשימה. וכולנו הבריאים, שנהיה בריאים עד 120, נזכר ונדע להעריך, ליקר ולהודות, כן, נשמתי, נתתי נשימה, המנגנון עובד, ואני אמלא את המטרה של לשמור קיים, אעשה גם דברים טובים ומועילים לסביבה, ואקיים את רצון אלוקים, ואוסיף בעוד מעשים טובים. אנחנו נתן צדקה, אתן לכם רגע להתארגן, להכין את קופת הצדקה, וכמה מטבעות, שכן ההתאספות שלנו היא תורה, תפילה וצדקה. גדול כוחה של הצדקה, אנשים רגילות לפני הדלקת נרות לשים מטבע, אבל האמת היא כל יום. נשים מטבע, ואנחנו נסיים את ההתאספות של היום בתפילה. תפילת מי שברך, ואחר כך בתפילת אחינו כל בית ישראל. אני רק אומר, עד שאתם מארגנים, מתארגנים עם הקופת צדקה, אנחנו מחר ניפגש שוב בשעה 4, מחר נארח בחלק מהזמן קונצרט על פסנתר, אני חושב שכדאי ותהנו, והערב בשעה 8, אם תרצו להיכנס ל-10-12 דקות, נאמר תפילת ערבית
וקריאת שמע ישראל ביחד. באותו מקום, בשעה 8, באותה תחנה, איש אחד ולב אחד. ניתן צדקה לזכות אלה שזקוקים לרפואה, ולזכות כולנו שזקוקים להגנה ובריאות, לנו ולכל אחינו ואחיותינו, בני ובנות ישראל. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא ירפא את, אם אתם יודעים שמות, תזכירו את השם, את כל הזקוקים החולים וסובלים מהווירוס של הקורונה, ברפואה שלמה וקרובה, בעבור שבלי נדר אתן צדקה בעבורה. בשכר זה הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחלימם ולרפותם ולהחזיקם ולהחיותם, וישלח להם מהירה רפואה שלמה מן השמיים בכל איבריהם וגידיהם בתוך שאר חולי ישראל, רפואת הנפש, רפואת הגוף, ונאמר אמן. אנחנו נסיים, התחברו אלינו כאן גם היום, אחים יהודים ישראלים מקהילת חב"ד לדוברי עברית בשיקגו, נבקש מהרב שלהם, הרב סלבוטיצקי, להקריא את התפילה, לחתום את התוכנית של היום, ואני מזמין ומבקש כל אחד אחת מכם, לכתוב לי, יש לכם, אתם יודעים איך לכתוב לי, תגובה, הערה, הצעה, אנחנו התחלנו מחדש ללמוד כדי להתייעל וכדי באמת להרחיב את המעגל, ולהוסיף עוד ועוד. הרב סלבוטיצקי? כן, תודה רבה, הרב לנדו. אני רק אציין שהווירוס הזה לימד אותנו איך שכל העולם קטן, אפשר להעביר וירוס ברגע אחד. אז הדבר החיובי שיש פה, שגם קהילות בשיקגו ובטורונטו יכולים להתחבר ברגע אחד, באמת כולנו ברגע אחד מתאחדים עכשיו, ובאמת הצעתי לרב, הרב לקח את היוזמה לחבר את הקהילה, אמרתי, אני רוצה לראות מקרוב איך זה קורה, ובעזרת השם גם אנחנו רוצים לעשות כאן בשיקגו, ושיהיה באמת רפואה שלמה ואחדות לכל עם ישראל. אמן. אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה, ומאפלה לאורה, ומשיבוד לגאולה, השתה בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. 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 ובכן, התוכנית הסתיימה, אבל הפלטפורמה נשארת פתוחה. תוכלו לדבר, לשתף, גם אני כאן, להחליף חוויות. אנחנו כאן, מי שרוצה.